באמצע סימן צדיק ה'. אנחנו מגיעים בנקודה של נבואת הציבור. כי אומר הכוזרי, אחרי שהוא מתאר את הסגולה תחת הכותרת של חכה לי רגע, נתן לי להרחיב לך ביחס לעניין עם ישראל, כדי שתבין את חטא העגל, שהם הגדילו אותו עצמם, והגדול משחטאיו ספורים, ואני אסביר לך שזה לא בגלל שאני משוחד ביחס לעם שלי. במסגרת זאת, אז יש פה הרחבת דברים על השתלשלות הסגולה מאדם הראשון דרך בני האלוהים עד שהגיע אל אברהם, יצחק וליעקב, ובני יעקב היו כולם סגולה, כולם ראויים לעניין האלוהי, והיה להם המקום ההוא המיוחד בעניין האלוהי, ובזה תחילה תחול העניין האלוהי על קהל אחר שלא היה נמצא כי אם ביחידי. אז עד לבני יעקב, בהתאם לכלי המוכן לקבל אותו, אור הסגולה של העניין האלוהי הופיע בפרטים. אך מכאן ואילך הוא הלך והתגלה כפסיכיקה קיבוצית ציבורית. גילוי מסוג זה לא היה לפניו, מעולם לא היה לפניו. התגלה העניין האלוהי במלוא עניינו בהווייתו כחיות עם בקהל ישראל, והופיע במילואו וכולו בהשראתו בנבואת הציבור כאיש אחד, בהתנבאות הקהל בכוליותו, כמו שאומר הפסוק, את הדברים האלה דבר השם אל כל קהלכם. אז כן, עד לכאן כל מה שתואר זה היה השתלשלות הסגולה מאדם ראשון, שגם הוא היה פרט, אחר כך גם בניו היו פרטים, ובניהם עשרה דורות מאדם עד נוח, עשרה דורות מנוח עד אברהם, הם כולם פרטים. גם אברהם הוא פרט, גם יצחק הוא פרט, גם יעקב הוא פרט, אבל כשמופיע בני יעקב, אז פה השתנה הכלי, כי עד אתה הכלי שהיה מותאם, שנשלם נשלם בצורתו כדי ש... כי הוא היה סגולה ואז העניין האלוהי חל בו, אז זה רק הופיע בפרטים. אבל עכשיו לראשונה נהיה פה קהל, חול העניין האלוהי על קהל. וחול העניין האלוהי על קהל זה לא שהוא חל בכמות יותר גדולה, במקביל על כמה פרטים ביחד. התחלה כל פעם פרט בדור, ועוד פרט בדור, ועוד פרט בדור, ואז הוא מגיע לכך שהרבה פרטים. זה לא באמת מושג הקהל, וזה לא העניין, אלא פה מופיע איכות אחרת של העניין האלוהי. כי עד אתה הוגבלה הופעת האיכות של העניין האלוהי בהתאם לכלים שהיו מוכשרים לו, והכלים שהיו מוכשרים לו היו פרטים. אז העניין האלוהי הופיע באיכות הפרטית שלו. אבל פה הוא חל על קהל אחר שלא היה נמצא כי הם ביחידים. אז אני מדגיש את זה מה שהדגשנו בעבר בכל מיני הזדמנויות, רק פה, בעבר שדיברנו על זה, זה היה הקדמת המאוחר מה שנקרא, אבל פה זה המקום. פה זו הנקודה, כי צריך להבין עוד פעם, כי מדובר פה על חול העניין האלוהי בקהל, אז זה לא, אם זה, שזה לא רק איש אחד, אלא יש שם 30 אנשים, אז זה אותו דבר, לא השתנה שום דבר, אלא יש פה רק כמות יותר גדולה של אותו דבר. אבל זה לא. תחילת חול העניין האלוהי על קהל, אחר שלא היה נמצא כי ביחידי, זה מושג אחר, זה
השראת נבואת ציבור. הנקודה הזאת, זו גולת הכותרת, זו ליבת הספר. זו הנקודה שכל ההסבר חותר אליה מתחילת הספר. הראייה התהומית של הישראליות כזהה עם התגלות העניין האלוהי, החל ומתחבר, שורה, שוכן, מופיע בקרב קהל, דבק בציבור. זו אינה חוויה דתית, פרטית, המשותפת להמון. כי אם חוויה אמונית כללית, הופעת נשמת עם, שהיא הדבקות בהשם, ולדבקה בו כי הוא חייך ואורך ימיך לשבת אל האדמה אשר נשבע לאבותיך, וגומר. ואתם הדבקים בהוויה אלוהיכם, חיים כולכם היום. דבקות זו היא הנבואתיות, כלומר רוח החיים הלאומית הנבואית. ספרת חיים כללית שהיא הראויות לשמיעת הדיבור האלוהי. זאת אומרת, התאמה עם מקור, עם המקור ההווייתי הכללי, המחיה, מקיים ומעצב את הכל, החי בכל היש כאורגניות אחת, תוכן זה יש ומופיע כשרת נבואה ממשית, חי ומתמיד בציבור, בקהל. הוויה זו היא האמונה, כלומר הדבקות. אתם הדבקים בהוויה אלוהיכם, חיים כולכם היום. זה פירוש המושג עם ישראל, זה פירוש המושג סגולה. בספירה זו אנחנו אוהבים, חיים וקיימים. זה המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים והדתות. מיעקב מתחילה מורשת העם, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. זו הנקודה של הופעת הסגולה של האומה. אין הכוונה שכל אחד מעם ישראל הוא נביא, אלא שישנו בו פוטנציאל להופעת נבואה קולקטיבית, נבואה ציבורית. והסגולה של נבואת הציבור, זהו הדבר המתחיל להופיע פה, זה החידוש. עם ישראל מתחיל אם כן מיעקב אבינו, וכן בתורת משה, הפעם ראשונה שהמילה עם מופיעה ביחס לישראל, אצל יעקב אבינו. בני יעקב הם הראשונים שמתנהגים בתודעה של עם. אך בזאת נאות לכם, אם תהיו כמונו לימול לכם כל זכר, ונתנו את בנותיכם לכם ובנותיכם ייקח לנו, וישבנו איתכם והיינו לעם אחד. אז הנה, זה המקור של רבנו, שפה זה תחילת חול הציבור בקהל. בקהל, בעם. ושוב אני מדגיש, עם זה לא הרבה אנשים ביחד. זה משהו אחר. סוג אחר. נתניה? הנבואה ציבורית היא מתחילה במילים אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אל מי זה מדובר? אז למה זה מדובר לשון יחיד? צריך להיות אני, אנוכי השם אלוהיכם, אשר הוצאתיכם מארץ מצרים. למה זה נאמר בלשון יחיד? מה אתה אומר? אני שומע הגר"א. מה אומר הגר"א? שכל מקום שמופיע בו יחיד, בשביל יחיד, זה מדובר על ציבור. בכל מקום שאני נזכר לשון רבים, זה מדבר על הפרטים. אז זה פירוש המושג, נבואת ציבור. כמו שעכשיו אני מדבר איתך, נכון? אני מדבר אל לקט כל התאים שבגופך. אבל יש לקט של כל התאים בגופך, נכון? אבל לא אל זה אני מדבר עכשיו, נכון? וכן בנמשל, אתה יכול להסתכל על עם ישראל כלקט, כקיבוץ של הרבה אנשים ביחד. אבל עם ישראל, יש בו משהו שהוא מעבר, כמו שבך יש משהו מעבר ללקט התאים שבך, ככה בעם ישראל יש משהו מעבר ללקט האנשים שבו.
בוא אני אמחיש לך את זה, אני אשים את היד שלך על זה שתוכל למשש את זה. כי שמעת על המושג נצח ישראל, נכון? מה כל כך נצחי בעם ישראל? כי תאסוף את כל האנשים בוא נתאסף כולנו ביחד ואז נהיה לנצח? מה אתה אומר? לא. אז במילים אחרות כל התאים מתים, אבל עם ישראל חי. אבל אם התאים מתים, אז מי חי? מי שחי, אליו הקדוש ברוך הוא מדבר. וזה נקרא נבואת הציבור. מתי שהקדוש ברוך הוא פונה לאברהם, פונה לנוח, פונה לאדם ראשון, זה לא נבואת ציבור. כי הוא מדבר, שם הוא מדבר לשון יחיד, לך לך מארצך ומולדתך ומולדתך, ומדבר פה אל איש אחד. אבל כשהוא מדבר אנוכי השם אלוקיך, מדובר אל כאיש אחד. לב אחד כאיש אחד. ויחן שם ישראל נגד האר. טוב, צריך לתרגל את המחשבה הזאת, כי היא באמת לא פופולרית, והיא מאוד מאוד יסודית בתורה, ומתבררת מאוד בתורת הרב קוק, קוזרי זה יסוד, הנה פה, והמהר"ל, ובתורת הרב קוק זה מאוד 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 מתברר, והרב צידד זה אותו דבר. ותמיד על זה אנחנו מדברים, זה מה שנקרא שוטווין וציבור, למרות שהמושגים האלה, שוטווין וציבור, זה מושגים של המשנה. המשנה מחלקת בין שוטווין לציבור. וראשונים ואחרונים כבר מחלקים במסבירים את מה שהסברנו פה עכשיו. אבל אף אחד לא כל כך מדגיש את זה כל כך, שזה מה שאני אומר לכם פה עכשיו. תראו, פה בנקודה הזאת, הכוזר מגיע אל הפואנטה של כל הספר שלו. כי הכל חותר להופעת הנקודה הזאת. ולהופיע הנקודה הזאת, זה ההופעה האלוהית המלאה. זה נבואה מסוג אחר, זה לא נבואה כמו נבואה לאבימלך, זה לא נבואה כמו נבואה לפרעה, זה לא נבואה כמו נבואה לאברהם. לא, זה נבואה מסוג אחר. זה נבואה שהעניין האלוהי מופיע באיכות שעד כה לא הופיע כמוה בהיסטוריה. טוב, צריך להתרגל לזה. כן. הישות האחת הזאת, אין לה בחירה חופשית. לא בטוח. או שרק במדרגה, זה שיש לה מדרגה גדולה, כאילו המעלה בינית חסרית רק י' א', זאת אומרת, מה שאומר שאין הכלל, בעצם מה המדרגה שלו? לכלל שאין בחירה חופשית זה לכנסת ישראל, וזה לנצח ישראל. זה לעצם זרם החיים שמראשית ועד אין אחרית. זה אין לו בחייה חופשית בכלל. אבל הזרם הזה, ככל שהוא מופיע במניות יותר ויותר קטנות, הולך היום מתגבר בו אפשרות הבחייה החופשית. ולציבור יש בחייה חופשית. יש מסכת שנקראת אוריות. וכל עדיינה של מסכת אוריות היא סביב פר הלם דבר של ציבור. יחיד שחטא ילך אצל דוד. ציבור שחטא, זה לא בעיה אוריות, זה בעיד הזורת. ציבור שחטא ילך אצל כלל ישראל. לא היה ראוי כלל ישראל, לא היה ראוי ישראל לאותו החטא, אלא לראות תשובה לרבים, לציבור. אז הרבים הזה, הציבור הזה, זה מה שנקרא דור חוטא. עם כבד אבון, זרע מרעים, בנים משחיתים, עזבו את השם, נייצאו את קדוש ישראל, נזורו אחור. אז אתה רואה שהעם כן יכול לחטוא, והציבור כן יכול לחטוא, והכלל כן יכול לחטוא. אבל זה רמת הכלליות, ככל ש... אתה מבין, יש מינים, זה כבר ציבור, לא יכול לחטוא. יכול לחטוא. ואם יש הרבה מניינים, ויש 22,000, שאין השכינה שמורה פחות מ-22,000 מכלל ישראל. 22,000 אנשים יכולים לחטוא, יכולים לחטוא. דור שלהם יכול לחטוא. אפילו סדרת דורות יכולה לחטוא. ומכל מקום, ככל שהכלליות מתגברת, הבחירה החופשית פחות דומיננטית. וזה מי שהתנבא בהר סיני. סליחה? וזה מי שהתנבא בהר סיני. מה זה מי? אני לא מבין את המילה. מי שהתנבא בהר סיני.
בהר סיני, אז כן, הפנייה הייתה אל הדור שבו התגלמה כל כנסת ישראל. נכון. בדור הזה. כלומר, בנייה שלא מבחינה חופשית. אני מבחינה שם אלוקיך, ומכאן ואין לך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אם אין בחינה חופשית, אז מה? אז זה נכון שאנוכי, זה גם יכול להיות פתרון לשאלה היסודית, מה מצווה יש באנוכי השם אלוקיך? אתה יודע שכולם שואלים, איזה מצווה? זה שאומרים, זה לא מצווה, כן מצווה, נו, אז בעומק העניין, אז אני לא יודע מה להגיד, זה לא מצווה, זה כן מצווה, כי זה קביעת מציאות, זה קביעת מציאות מוחלטת. יכול להיות אנוכי ולא יהיה לך, לפי הגבורת שמענו, וזה תיאור. תיאור מצב מוחלט של שורש נשמת ישראל שיש באנוכי ולא יהיה לך. ומכל מקום, כיוון שזה יתפרט לפרטים, אז זה גם הופך להיות למצווה. אתה מבין? כי הדיבור הזה הוא מדבר אל הכללות, ובכללות זה מהווה ייעוד. בעברית בכלל, אתה יודע, הרב צבי יהודה אומר, שציווי ולשון עתיד זה אותו דבר. תשוב אל השם. מה זה? זה ציווי או תיאור מצב? אתה לא יודע, נכון? כי זה סוד הלשון, כי באמת העתיד, למה העתיד הוא יהיה כך? כי העתיד הוא חשיפת הנשמה. ועתידים צריך לעשות תשובה. כי בסוף דבר הטבע נשמתי ינצח. אז באמת על הנשמה התאומית הוא תאום, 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 נשמה, אין בחירה. אז לכן בסוף זה יהיה. עכשיו, יש את כל דרכי הבחירה כדי לחסום את זה, או לגלות את זה, לקדם את זה, או לעצר את זה, לאחר את זה, כן. מכל מקום, ברובד, כיוון שזה יורד לרובד הפרטים, אז העתיד הופך להיות ציווי. זה סוד גדול. כל המצוות הן כאלה. כל המצוות זה תיאור מצב. מבחינת תיאור מצב, רקנים שבחמילים במצוות, כרימות. עצמיותם זה המצוות. וזה כשאתה מפורט, אז אם הם כאלה צדיקים, אז למה הם, רקנים? אם עצמותם זה מצוות, הם מלאים, אז מה כל כך רקני בהם? תלמוד לומר, הבחירה החופשית. אבל זה שני ממדים. הממד ההווייתי הוא מהווה את הגורם שתובע את הבחירה החופשית להתאים אליו. והסגולה במילואה, מה היא? הבחירה החופשית שמגלמת את הממד ההווייתי. סליחה? מי ששרה עליו העניין וקיבל אותו בלב שלו. נכון, או אתה כבר, אתה חוזר שם לטוב שאתה חוזר לשם, שם באמת פגשנו את זה בראשונה, אבל פה, בסעיף צדיקי, אנחנו דיברנו על זה. מי היה הסגולה? אברהם היה סגולה, למה הוא היה סגולה? כי הוא היה תלמיד עבר, נכון? למרות שתרח, הוא סתם היה תרח. ומכל מקום אברהם היה סגולה. אבל בסוף הפסקה שלנו, מה הסתבר? שגם תרח היה סגולה. אבל הוא לא... כי בבחירה החופשית הוא לא היה משהו, אבל העתיד היה לצאת ממנו בן, או נכד, או משהו, אז זאת אומרת שבבחינה טבעית הוא גם סגולה. אני רוצה שגם אנשים הם סגולה. אבל באמת מי סגולה? משה סגולה, אהרון סגולה, יוסף סגולה, שבטים סגולה. כולם סגולה, כי כולם ראויים לעניין האלוהי, כלומר להיות מביאים ברגע זה. מכל מקום הולך ומתברר שהמימד הסגולי הזה, שזה האוצר הטוב של הופעת העניין האלוהי במלוא שיעור קומתו התכונית והבחירית, שהמציאות הבחירית משקפת את המציאות התכונית, אז כבר המציאות התכונית היא כבר מאבטחת את זה שיום יבוא ותהיה שם בחירה, ואם לא בו אז בבנו. על כן הם סגולה. זה מה שלמדנו פה. אני חושב כאילו, לא היה יכול להיות אדם כזה, פרט, שהוא היה, הרי עם רגיל הוא גם עם שחי באמת, ועם ישראל בזה שהוא עם נצחי זה בעצם חריגה. אז אותו דבר יכול להיות אדם. כול העניין, שיהיה אדם פרטי והוא יהיה נצחי. זה רעיון מעניין, יכול להיות שזה באמת מה שאמור היה להיות באדם ראשון ולאחר. אבל זה לא.
ויום החולחה ממנו מות תמות, ואדם כפרט מת, הוא כמין לו. והאידאה הזאת של האדם הנצחי יצא אל הפועל, בתם הקוראים אדם ואין למות עולם קוראים אדם. אבל בזאת באמת חרגנו מהכוזרי, כי הוא לא אומר את זה. אבל זה... נשלים את כל המסכת. תזכיר לי איך קוראים לך? כן. ככל שהכלליות מתגברת, הבחירה החופשית פחות דומיננטית. נכון. מה הכוונה במילים הכלליות מתגברת? זה כדוגמה, אתה מבין? יש אדם פרטי, איך הרב צבי דהיה מסביר את זה. יש אדם פרטי, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אתה מבין? אתה רובינזון קרוזו, לך לישון מתי שאתה רוצה. אבל יש עוד אחד איתך בחדר. תשמע, אתה לא יכול לעשות רעש, אני ישן עכשיו, נכון? אתם מתחילים להפריע אחד לשני. אתם צריכים להתחשב אחד בשני. אם יש לך הרבה אנשים, אתה צריך להתחשב בכולם. ואם אתה בן של משפחה, ואתה מוזמן למסיבה משפחתית, אבל מה זה לא בא לך ולא נעים לך, כי אתה מחויב לנורמות המשפחה. ואם אתה חלק מהשכונה, אז אתה צריך לשלם מיסי שכונה, אבל זה ממש לא מתחשק לך, נכון? ואם אתה חלק מהעיר, ואם אתה חלק מהמדינה, ואם אתה חלק מהאנושיות, ככל שזה מתרחב, אז גורמים משעבדים שאינם נגזרים מציאותך הפרטית, הולכים מנהיגים דומיננטיים בעיצוב מדיניות חייך. ותשים לב שזה לאו דווקא תמיד לרצונך. ובזאת, הבחירה שלך מתמעטת. עכשיו תשים לב שהקו הזה יכול להמשיך הלאה. בסיכומו של דבר, אם אתה שייך לממד כזה שהוא נצח ישראל, אז הממד זה שנצח ישראל הוא בכלל לא פועל יוצא של כבר חופשי. אבל הוא פועל יוצא, זאת אומרת, הוא דבר שהוא מתבטא בחיי היסטוריה שלה. ושוב, מה שהדגשנו מקודם, ממסכת תוריות, אז ציבור, כל מקום שהשכינה, שרוב הציבור מתאסף, שם השכינה שורה. השכינה, אנחנו יודעים, לפי מה שכל הזמן אני מצטט לכם משמאל פה בספר, שזה הייתה השכינה בישראל בבחינת רוח חיים בגוף האדם, או העניין האלוהי יחסו אלינו כיחס הנפש ויחסה אל הלב. עכשיו, אז זה השכינה. אז כשיש הרבה, אז השכינה שורה. ככל שיש יותר הרבה, הצד הכללי, הנשמתי, הנצחי, הבלתי בחירי לחלוטין, יותר דומיננטי. ומכל מקום, זו אינטראקציה בין שני הממדים האלה, של הפרטים שהולכים מתקללים. מצד פרטים יש בחירה, מצד הכלל המוחלט אין בחירה. ובאמצע, ככל שמתרבה הכלליות, מתמעטת הבחירה. מהשלום אמר שככל שמתרבה הכלליות מתמעטת את הבחירה. לכאורה לא היינו חושבים אם יש דווקא מיעוט, אני רק תרף, אז תרף פתאום יכול להחליט, אני לא מוליד ילדים. וכאילו הוא מפסיק את המסר. אז דווקא נגיד אצלו דווקא שאצלו, דווקא אצלו אין בחירה חופשית בכלל, לא? זאת אומרת אין בחירה חופשית כי לא יכול להיות שהמסר להמשיך. יכול להיות שהוא לא יליד ילדים, עם ישראל לא יצא דרך תרח, יצא דרך מישהו אחר. אבל זה לא שושלת לא. זאת אומרת, נגיד, תרח היה מחליט לא לליד ילדים, נגיד, זה היה באמת דבר כזה, אז עם ישראל היה מופיע על ידי שמה אחרת. לא יודע, אני רק רוצה להגיד שאתה מצביע עליה של הפרט, אין בחירה חושי. לא הבנתי את הראייה שלך. היא לא ראיה, זה הכל. אני לא יודע בדיוק מה היה קורה, אבל לפרט תמיד יש בחירה חופשית, ולכלל אין. שוב, ככל שזה יותר כללי, כך יותר אין. גם לכלל יש בחירה חופשית. כי בכלל גם כן יש צדדים של פרט. הבחירה החופשית נגזרת מהפרטים, והאי בחירה חופשית נגזרת מהכלל. ופירוש המילה כלל זה לא קיבוץ של הרבה אנשים בלבד, אלא כלל מוחלט, זה הופעת הנשמה. נשמת העולם, זה הכלליות המוחלטת, וכלל כללי הכללים של כל הכללים כולם, איך אומרים את זה בעברית? נכון. זה הקדש בו. כן.
ממשיך הכוזרי. אז ראינו שבני יעקב היו כולם סגולה, בפירוש המילה סגולה, כולם ראויים לעניין האלוהי. זה נקרא סגולה, הראויות לעניין האלוהי. כי הראויות לעניין האלוהי היא סגולה, היא אוצר טוב, היא דבר מדהים. ועליהם המקום ההוא, שזה הארץ, מיוחד בעניין האלוהי, ובזה היה תחילת חול העניין האלוהי על קהל, אחר שלא היה נמצא כי אם ביחידים. והשגחת השם עליהם הייתה. מושג ההשגחה יוסבר ברחבה במאמר שלישי. בהצבעה על עצם תפקודי חייו ודיבורו של היחיד החסיד, ובמאמר חמישי, בהקשר אונתולוגי. אתם יודעים מה זה אונתולוגי? כן, אונתולוגי זאת אומרת השתלשלות היש ממקור מציאותה. אונתולוגי זה מציאותי, הווייתי. אמנם קודם לכל, במאמר ראשון, הוא מוזכר בהקשר לעניין האלוהי, בהתרכזות התבררותו מן ההיקף האנושי הכללי אל האיכות הפנימית של חיות עם הקהל ישראלי. עוד פעם אני אסביר לכם מה שכתוב פה. מושג ההשגחה יוסבר ברחבה במאמר שלישי. טוב, א' אני מאמין שכבר קראתם במאמר שלישי, כך ראוי וכך הגון. אם אתם תלמידים הגונים, ותלמיד שלא הגון לא מכניסים בית המדרש. אז בעיקרון אתם אומרים להכיר את זה. בכל מקום אני אזכיר לכם, הטקתי את זה פה בהערה. מקיים החסיד, דע מה למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת, בכל מעשיך בספר נכתבים. בהסתכלו בעבריו, מוצאו את כולם ערוכים בחוכמה, בהנהגה, בסדר ובשיעור, ורואה אותם נשמעים לרצונו גם בשעה שאינו יודע כלל מה מהם צריך הוא להניע, למשל ברצותו לקום. מוצאו את כל האיברים כעוזרים מצייתים שהספיקו להקים את גופו ולא שהרגיש הוא בהם, והוא עדין ברצותו לשבת או ללכת או להימצא באחד משאר המצבים. וגדול מזה ודק ועמוק ממנו הוא עניין כלי הדיבור. אתה מוצא את התינוק מדבר כל שהוא שומע בלי אשר ידע באיזה איבר או באיזה שריר ובאיזה עצב עליו לדבר, וכן כלי הנשימה לגבי נעימות השיר. כי האדם בשירו משתמש בכלים אלו מכוונם בלי אשר ידע איכך יעשה זאת, כאילו יוצרם הממציאם לו מעמידם לשירותו בכל רגע שהוא צריך להם. ואומנם העניין כזה הוא עוד דומה לזה, כי דבר שבבריאה אינו דומה לדבר שבמלאכה. שבעל המלאכה עושה עריכיים למשל, אף אם יעזור אותם ילך לו, יוסיף עריכיים לעשות את מעשה אשר לא נועדו. ולא הבורא, בורא כל האיברים ומייחד להם הכוחות, הוא גם המפעיל כוחות אלה בכל הרף עין. ואילו סילק מהם השגחתו והנהגתו לרגע אחד, אילו ניתן לנו לצייר אפשרות כזאת לעצמנו, כי אז עבד העולם כולו. אז פה זה הסברה פנטסטית, ומה אני אגיד לכם? כדאי מאוד להכיר את הדברים האלה, ולא רק להכיר אלא גם לזכור אותם, כי הסברה של ההשגחה פה, שעכשיו הקראתי לכם ממאמר שלישי, אני לא מכיר אף אחד חוץ מאשר הכוזרי שמסביר ככה את מושג ההשגחה, ואף אחד מהיהודים הדתיים שאני מכיר לא חושב שזה השגחה. טוב, אני שתשאל אותו מה זה השגחה, הוא לא מנסה להסביר לך את זה. כי זה לא הכיוון ששם הוא חושב שזה השגחה. אבל אתם יודעים שבכלל הידוע שמה שיהודים מדברים, מה שרבי יהודה הלוי מדבר, למי צריך לשים לב? אז צריך להיזהר לא לדבר כמו היהודים, כי הרבה פעמים זה לא נכס, זה בלבול מוח. וצריך לדבר כמו רבי יהודה הלוי. ואם הרבה יהודים ידברו ככה, אז יהיה לנו הרבה פחות צרות, הרבה פחות טיפשיות, עוד הרבה הרבה... קיצור, יהיה טוב. עכשיו צריך לשים לב להסברה שלו, כי היא פנטסטית, והיא אומרת, תשים לב, אתה רוצה להגיד מילה ואתה אומר, נכון? יש לך שאלה, אתה אומר. אתה רוצה לקום, אז אתה קם. אבל אם תדמיין לעצמך לא עלינו, שלא לא נדע מצרות, אבל יש, אתם יודעים, בית חולים בית לוינשטיין, שמעתם עליו?
זה לנפגעים משותקים ושמשחזרים להם את יכולת, אני יודע, פגוע מוח, פגוע זה, זה, משחזרים את יכולת התנועה. אז מלמדים את הבן אדם לקום. רואים תקום, הוא לא יודע מה לעשות. אז מושכים אותו, תזיז, תכניס, תעמוד, זה, זה. מזה למדת שבשביל לקום, אם אתה תעשה את זה בצורה מודעת, א' אתה לא תצליח. כי אתה צריך להפעיל כל כך הרבה תפקודים בו זמנית, איזון, זוויות, שרירים, את זה כן, את זה לא, עצבים, שאתה לא עושה את זה, וכשאתה עושה את זה, אתה עושה את זה לא טוב. אותו דבר דיבור. רוצה לדבר, יש לך רעיון, הנה אני חושב, יש רעיון, אני מנסה להגיד לכם, זה אני אומר לכם, הכל ברור, נכון? אבל בשביל להוציא מילה מהפה, אז צריך להזיז כל כך הרבה שרירים ולעשות תיאום בין הנשימה והיצורי הפה והמחשבה והתזמון שוב, זה דבר שהוא טריוויאלי עד שאתה לא יכול לעשות את זה. זאת אומרת, עכשיו תבדוק, וזה מה שאומר לך פה רבין, או אתה רוצה לשיר, אז יש אחד והוא שר ואחד והוא זייפן. עכשיו יש מצב קשה, אתה אומר, שמה אתה מזייף? והוא שר והוא שמח, טוב, זה מכה קשה, עכשיו אנחנו מדברים על זה. אבל יש לפעמים אדם, והוא לא מצא מכה כל כך קשה של הזייפנים שאתה סובל מהם קשות. ואתה מגיד לו, שמה, לא, אתה לא שר לפי הטון, תקשיב עוד פעם, אתה מקשיב עוד פעם והוא שר לפי הטון. איך אתה יודע מה לעשות כדי לשיר לפי הטון? מה הבעיה? שר. ואם אתה זייפן, אז אתה לא, גם לא שומע את הטון, ולא, וגם אם רוצה, ויש כאלה, יש כאלה שהם שומעים שהם זייפים והם לא מצליחים לשיר כמו שצריך. יש גם תופעות כאלה. העיקר, כל זה נקרא השגחה. ככה רבנו מסביר את מושג השגחה. זה הקדוש ברוך הוא והתפקוד החי שבתפקודים היומיומיים שלך, זה הקשר שלך עם אלוקים חיים. וזה נקרא שהוא משגיח עליך. אמרתי לכם במילים שלי מה שכתוב פה. טוב, זו הסברה יפהפייה וחשובה מאוד. יש עוד, במאמר חמישי, הסברה אחרת של מושג ההשגחה. וגם היא לא כמו שהיהודים מדברים. ממש לא. וגם אותה כדאי להכיר, כי גם היא, רבי יהודה הלוי אומר אותה, ולא היהודים, ועדיף לדעת מה הוא אומר ולא לדעת מה שיהודים אומרים. ושם הוא אומר, הוא מחלק את המציאות לארבע, חמש. אתם יודעים שחביב עליו החמש, נכון? אתם מכירים את הרעיון? אמרתי לכם. אז פה זה עוד אחד המקומות של החמש. זה אומר, יש המעשים מתחלקים לארבע. יש מעשים אלוהים, או טבעיים, או מקריים, או בחירים. וכולם שווים להשגחה בדרכים שונות. חמש. השגחה זה חמש. אבל יש אלוהים, טבעיים, מקריים או בחירים. זאת אומרת, אתה יכול לסווג את המאורעות במציאות לארבעת הסוגים האלה. יש מעשים שהם טבעיים. למשל, תראו, אני עושה לכם מעשה טבעי, אני עוזב את זה. מה יקרה? ליפול. יש מעשה שהוא מקרי. תראו, אני עושה לכם עכשיו מעשה מקרי. אני אומר, תסובב את זה. איפה זה יעצור? תמיד, אולי תהיו חכמים, תדעו. כן, חשב את הכוח. חשב, את הכוח, תחקור. איזה חוק כוח יחשבו? אני אומר, תגיד לי איזה נתונים אתה צריך. תחשוב טוב, תגלה שאף אחד לא יכול לחשב. כן. כי אני בעצמי לא יודע מה הכוח שאני עומד להפעיל פה עכשיו. וכי אני עומד לסובב, סובב, יצא. זה מקרה. זה דוגמה למקרה מקרי. יש מקרים בחיריים. דוגמה למקרה בחירי, זה
הנה, אני עומד לסובב את זה. כי שום דבר לא מכריח אותי לעשות את זה, בראייה שאני לא אסובב את זה. בחרתי בכל זאת. אז זאת אומרת שזה נעשה באופן בחירי. האמת היא, עכשיו אני אומר לכם שאני עומד לסובב את זה בבחירתי החופשי. ואיפה זה יעצור? יש מישהו שיכול לדעת? אולי אני, אבל אתם לא. יש סיכוי שגם אני לא. אם אני באמת אסובב, אני לא יודע. אבל אם אני אחליט, תחליט לסובב כך, אז אני אדע. אבל יותר מזה, אז היקר, אני רוצה להגיד לכם שבמעשה אחד יכול להיות כל האלמנטים, הטבע, הכרחי, המקריות והבחיריות. ויש עוד מקרה, והוא אלוהי. זה לא יכול להדגים לכם, אבל דוגמה למעשה אלוהי זה קריאת ים סוף. זה לא מעשה טבעי, זה לא מעשה בחירי, זה לא מעשה מקרי, זה מעשה אלוהי. ויש. יש תופעות כאלה, יש הרבה תופעות כאלה. למשל, נצח ישראל זה גם כן מקרה אלוהי. זה לא טבעי. וזה. ומכל מקום, כל ארבעת סוגי המקרים, הם כולם שווים להשגחה בדרכים שונות. הם כולם הופעת ההשגחה. השגחה אלוהית, ראש המילה השגחה, זה התכלית האלוהית, היא תנצל את הנתונים האלה אל מטרתה. בין שזה הכרחי, טבעי, בין שזה בחירי חופשי, בין שזה מקרי, בין שזה אלוהי. זה ינוצל אל תכלית, התכלית האלוהית, אל השגחה האלוהית. עד כאן הגדרת המושג השגחה. שוב, תשננו את זה טוב, שימו לב לדברים אלה, ותבחינו שזה לא מה שהציבור הרחב חושב במושג השגחה. סליחה? כי בוא אני אתן לך ביטוי של איך ציבור רחב מסביר לך מה זה השגחה. מה זה השגחה? זה שאתה יוצא בן אדם מן הבית ופוגש את שמעון, אומר, או, השגוחי, רציתי להרים לך טלפון. נכון ככה מדברים? לא, אתה לא יודע שהם מדברים ככה. טוב, תשאל את החבר'ה. בהשגחה אתה לא יודע, אבל תשאל את החבר'ה, יגידו לך שיהודים ככה מדברים. או, סבתא יכולה להגיד לך, אל תצטער, אל תצטער, פספסת, רצית לעלות לאוטובוס ולהגיע למשחק, פספסת. הכל בהשגחה. כי מה ההיגיון הפנימי שעומד מאחורי המשפט הזה? ההיגיון הפנימי שאומר שמאחורי המשפט הזה, שאתה חושב ש... שאתה חושב שהיית יכול להגיע למשחק, ואם רק היית מתאמת, אז לא היית מפספס, כי היית קם בזמן ולא היית מפספס, היית מגיע בזמן לאוטובוס, לא היית מפספס. אבל תדע לך, פספסת, וזה מה שאל תצטער אותו מיד, כי זה מה שיכול. שבחק, כלומר, גם אם היית קם, לא היית מגיע. כי הקדש ברוך הוא החליט שאתה לא תגיע למשחק, כי הכל בהשגחה. מה פירוש המילה השגחה? כי זה היה מוכרח לקרות ככה. לא יודע, נכון, למפרע כן, אני אומר, אבל מה הפירוש המילה השגחה? שזה היה מוכרח לקרות ככה, ככה הסבתא התכוונה, והיא התכוונה ללחם אותך בזה. ולמה התכוון ראובן שהוא אמר, וואו, השגוחה, כי רציתי להרים לך טלפון, כי אם הדברים התרחשו בדיוק כמו שרציתי, זה השם עשה את זה. אז מה עושה את זה בהשגחה? אם הדברים קורים לפי התוכניות שלי, הולך לי, אז זה השגחה, או שזה מוכרח להיות. אז זה בהשגחה. מה הקשר למה שרבי יהודה הלוי כותב? מה הקשר? לא זה לא קשור ולא זה לא קשור. אבל ככה יהודים מדברים. זה לא נובע מזה שיש להם עודף שכל, אלא שיש להם מיעוט לימוד עיקרי אמונת ישראל ותורה. אתם רואים, זה לא כל כך נורא. זה נורא. זה מזיק. בואו אראה לכם שהמחשבה של הסבתא הזאת מלאת יראת השמיים שבאה נחם לך, זה כפירה אלילית נוראית. בגלל שהיא, מה שקרה היה מוכרח לקרות,
אני חשבתי שזה היה במקרה, כי בדיוק איך שיצאתי, אז נפל לי הסנדל, ובגלל זה, אז קרה לי זה וזה, אז שהספסתי, זה היה במקרה. אז, אבל הסתבר, אומרת הסבתא, שזה היה מוכרח להיות. מה שאני חשבתי שהיה בבחירתי, והיה במקרה, זה לא במקרה, אין מקרה, הכל באשגוכה, הכל מוכרח להיות. אז אם הכל מוכרח להיות, זה שהיום בבוקר קמתי מאוחר ולא פספסתי את האוטובוס למשחק, אלא פספסתי את המניין ולא קראתי קריאת שמה בזמנו. אל תצטער. כי אין מקרה, כי אם זה מה שיצא, היה מוכרח להיות. כלומר, זה שהמשכתי לישון בשעה שהטלפון שהשעון צלצל והייתי צריך לקום, במקום זה התכסיתי בשמיכה והמשכתי, זה היה מוכרח להיות, וזה הכל בסדר. זה רעיון פנטסטי, הוא פותר אותנו בכלל מיום מאוד גדול ובעייתי שקוראים לו יום כיפור. אין. אונס, רחמן הפטרה, כל מה שקרה השנה, הקדוש ברוך הוא היה מוכרח להיות, כי הכל באשגוכה. יש לך כפירה גדולה מזאת? זה פרצוף של יראת שמיים, ככה אנשים מדברים. אבל זה דבר חמור מאוד. אם אין מקרה, אז אין לך בחירה חופשית, אין לך בחירה חופשית, אין לך אחריות על מעשיך, אין לך אחריות על מעשיך. אז יש פרק שמיני, גם מזה לא לומדים, לא רק עוזרי לא לומדים, גם שמונה פרקים לא לומדים, פרק שמיני ושמונה פרקים, שהמר"ם אומר, זה הדבר הכי חמור, להגיד שאין בחירה חופשית, אין לך בחירה חופשית, אין תורה, אין מצוות, בטלה כל התורה כולה. כן. סליחה? אז מה זה השגחה? השגחה זה הקשר של כל דבר במציאות, בין שהוא הכרחי, ויש מקרים שהם הכרחיים, בין שהוא מקרי, כלומר דבר שהוא לא הכרחי, בין שהוא בחיר חופשי, בין שהוא ניסי, אלוהי, כל זה ימוחזר על ידי התכלית האלוקית אל התכלית. התכלית האלוקית תעשה דרכה דרך זה. אבל זה לא אומר ששום דבר היה הכרחי. יש דברים שהם הכרחיים, אני עוזב את זה בכך פה. כל הקדוש יכול לעשות נס ויהפוך לציפור. אבל בסדר, מצד הטבע זה ייפור. זה הכרחי, יש מעד הכרחי. אבל זה לא הכוונה, זה שזה הכרחי, אז זה לא התכלית האלוקית, תעשה דרכה אל האידיאל הסופי, על ידי זה אני גם יכול לראות לכם איך. על ידי שזה נפל, הסמכתי לכם רעיון אמוני חשוב, וזה מאוד קשור בתכלית, שיהיו אנשים פחות טיפשיות בשכל, יותר... זה ממש, לא רואים בעליל את השגוכן, זה השגוכן, רואים? קיבלתי, השגוכן, זה ברור. אבל אותו דבר גם יקרה, אז מה שאומרות הסבתות, זה בהשגוכן, אין מי יקרה, השגוכן. זה לא נכון. זה נכון שהכל בהשגחה, אבל זה לא נכון שאין מקרה. כי הביטוי אין מקרה זה כפירה. אין מקרה, אין בחירה חופשית. יש מקרה ויש בחירה חופשית וזה הכל בהשגחה. זה טוב. כן. הם ודאי, הם כולם מתכוונים לטוב. ומרוב שהם רק מתכוונים, זה הכל בהשגחה. כלומר, כל ימוחזר לתכלית האידיאלית של הכל. וזה נכון, שאל תצטער שהפסדת את המשחק. כי על אף שהפסדת, לא היית מוכרח להפסיד. ובגלל שטיות שלך, והצלנות שלך, והחרשנות שלך, אז הפסדת, ותאכל אותה, ותענש את זה, וזה עונת שלך, ומכל מקום, מכל מקום, אל תצטער, כי ההשגחה תעשה דרכה גם עם הרשלנות הזאת שלך. גם זו לטובה, זאת אומרת... נכון, בסדר. אם לא תצטער, זה... גם זו לטובה. אבל זה לא מבינה, בסדר, בסדר, אבל עובדה שאיך שניסחתי לכם, עשיתם לכם את הפילוסופיה הדטרמיניסטית הזאת, לא עצרתם אותי במקום, לא, זה לא ככה חושבים. נכון? אם אור שמדברים ולא מסבירים, אז ככה חושבים. אנשים לא מדברים כמו שהם חושבים, אלא הם חושבים כמו שהם מדברים. וזה בעיה. זאת אומרת, זה תלוי. לא היו מדברים מדויק, יחשיתי, אבל אתם יודעים מה דעתי על איך שאנשים מדברים. אז הם לא מדברים מדויק, וזה כתוצאה מזה שהם לא חושבים מדויק, ועוד גרוע מזה, כתוצאה מזה שהם לא מדברים מדויק, לכן הם לא חושבים מדויק. מסקנה שצריך לחשוב מדויק, לדבר מדויק, ואז הכל בהשגוכה. הרב אמר חמישה דברים?
השגחתי. כל שב להשגחה ודורכים שם. החמש, החמישי זה כולל את כולם. טוב, העיקר מה רציתי להגיד לכם? רציתי להגיד לכם שהנה ראיתם איזה הסברים יפים, מדהימים, מקוריים וחשובים מעין כמותם. יש לרבנו באמתחתו, במאמר השלישי, במאמר החמישי, בהמשך. אבל פה במאמר ראשון כבר הוא מדבר על השגחה ולא אומר לא את מה שיגיד במאמר שלישי ולא את מה שאומר במאמר חמישי. במאמר שלישי הוא גם לא אומר את מה שאומר במאמר חמישי, במאמר חמישי הוא גם לא אומר את מה שאמר במאמר שלישי. תראו איך שרבנו מסוגל, אתה חושב, או, הבנתי איזה תפיצה עמוקה יש לו, ויש לו עוד יותר עמוקה מה שאתה חושב, כל פנים. עכשיו צריך לשים לב מה הוא אומר אצלנו, כי פה הוא מסביר מה זה השגחה. הוא מסביר מה זה השגחה בקונטקסט של סעיף צדיק ה', וזה אחרת ממאמר שלישי, אחרת ממאמר חמישי. אבל אני רוצה להגיד, לא רק זה אחרת, אלא שימו לב, אז יש לך שלושה סוגי הסברה למושג השגחה. אז רבנו, יש לי הצעה בשבילך, תסביר לנו קודם מה שאתה רוצה. למה מה שאתה עכשיו מסביר לנו את זה בחרת להסביר לנו ראשונה? כי זה ראשון, זה קודם כל תבין בנושא ההשגחה. מה שכתוב, כל מה שהסברתי לכם, שלישי וחמישי, ודאי, דיבר אלוקים חיים של רבנו, רוח השם דיבר בו, ודאי, האמת. ומכל מקום, זה קודם. מה שעכשיו אנחנו אומרים, עוד קודם לדברים הנפלאים, שהוא יגיד לנו בעתיד. מושג ההשגחה יוסבר בהרחבה במאמר שלישי, בהצבעה על עצם תפקודי חיה ודיברו של היחיד, החסיד. איך אתה מכיר את ההשגחה? בעצם החיים של הפרט. עצם חיי הפרט והתפקוד הספונטני של הפרט, זה השגחה. זה הקשר עם הקדוש ברוך הוא. בעצם החיים של הפרט. ובמאמר חמישי, זה מבט אולי יותר רחב. לא השגחה איך שאתה חש את זה במציאות האישית שלך, אלא איך שזה חוק אונטי, כללי. הכרח, מקרה, בחירה, נס, והכל שב אל ההשגחה, אל התכלית, בדרכים שונות. כל היש מאורגן במגמה אחת, אידיאל אחד, רוח אחת, שמשתמרת שאת בכל מה שמתרחש. אדיר, תמונה ענקית. מה זה השגחה? עוד יותר חשוב, וראשוני לשני ההסברות האלה, קודם כל, במאמר הראשון, פה אצלנו, והוא באמת כבר עשה את זה בסעיף, בסימן חווה, גם שם הוא כבר דיבר על ההשגחה. אז ההשגחה, המושג הזה הוא מוזכר בהקשר לעניין האלוקי, בהתרכזות התבררותו מן ההיקף האנושי הכללי אל האיכות הפנימית של חיות עם הקהל הישראלי. כי אנחנו נמצאים פה בסעיף צדיקי, מה מסביר לנו סעיף צדיקי? את השתלשלות העניין האלוהי החל בסגולת האדם הראשון, והסגולה הזאת עוברת מדור לדור עד שמופיעה בעם הקהל. והשגחת השם עליהם הייתה. השגחת השם עליהם הייתה, וישמרם ויפרם וירבם ויגדלם במצרים. זאת אומרת, יש פה העניין האלוהי, בואו נממש דברים שאנחנו יודעים לפי המשך ועכשיו. התכלית האידיאלית, האונטית של כל היה, המתגלה כחיות, שבסיכומה של דבר, בגללה, הנה אני רוצה מזיז את הידיים ומדבר לכם בקלות שאני עושה, כמו שאתם יכולים לעשות באותה מידה, החיות הזאת שהיא נשמת כל חי של כל היש, מחוללת כל היש, כי העניין האלוהי, אתם יודעים שהעניין האלוהי זה החיות של כל היש, והעניין האלוהי החל עליהם, והוא שומרם, שומרם ומפרם ומרבם ומגדלם במצרים, את מי? את עם הקהל הזה. שהוא יתרכז בהם מהסגולה שהופיעה בדם הראשון, ובני האלוהים האלה הולכים ומופיעים, עד שמופיעים לא רק כפרטים, אלא כקהל, והעניין האלוהי מופיע להם, ומשגיח עליהם, כדי שמה שבוקח יצא על ידם.
זאת אומרת, התכלית האידיאלית של כל היש, כפי שהיא מרוכזת בחיי עם ישראל כעם, זו ההשגחה. עכשיו תסביר, זו ההשגחה. קודם כל את זה תדע, זה נקרא השגחה. מה שקשור לעניין האלוהי החל במציאות, והוא הולך ומתרכז בנקודה האיכותית של המציאות, שסוף דבר יסתבר שזה הקהל. המגמה הכללית הזאת, העניין האלוהי הזה, שהוא נפש העולם הזה, החיות האלוהית הזאת, שהיא מעצבת את המציאות ברוחה, דרך מרכז ההיסטוריה של עם ישראל, שהעם הזה הוא, זה תוכן האמונה שלנו, נכון? אני מאמין באלוהי אברהם יצחק וישראל, שיוצאנו ממצרים, ונכנסנו לארץ ישראל, שקראנו את הים במופתים גדולים, ושלחנו לנו את הנביאים, את משה ואת הנביאים, והדברים ארוכים. זה תוכן האמונה, וזה תוכן ההשגחה. זה הכל אותו עניין. כי הנה, פה הולך ומתברר לנו איך שהמימד ההווייתי הזה מופיע חל ומעצב את הדברים ברוחו. זה נקרא השגחה. ההשגחה היא חלות העניין האלוהי וריקום מערכת המאורעות בהתאם לתכלית של העניין ההוא. זו הגדרת המושג השגחה. חלות העניין האלוהי, אני עושה לך סיכום של מה שעולה מהפסקה פה. אז אמרה, מה אמרה לנו פה הפסקה? אמרה לנו הפסקה. סיפרה לנו על חלות העניין האלוהי, על מה חל העניין האלוהי. קודם כל הוא חל אדם וממנו אל בניו, ואחר כך עד שחל בקהל, בני יעקב. יהיו כולם ראויים לדיבור האלוהי. וחלות והשגחה, והשגחת השם עליהם הייתה, וישמרם ויפרם וירבם ויגדל במצרים, ואשר גדל האילן את... יגודל העליין אשר שושו טוב עד שהוציא פרי שלם דומה לפרי ראשון אשר ניתה ממנו. ומי זה הפרי השלם? משה, רצוני לומר, אברהם, יצחק, יעקב, יוסף ואחיו, היה מן הפרי, משה ואהרון ומריהו ואנשים כבצלם ובילה וראשי אבטות ושימים יצקים ותיבורים לבלואה זמן ממושך ויושע וכלה וחום רבים זולתם, ואז היו ראויים לראות האור עליהם. וזה נקרא הפרי, וזה נקרא השגחה. השגחה חלה עליהם כדי שיצא הפרי, אבל אליהם כקהל כדי שיצא הפרי. אבל הסתבר שכל הקהל הוא פרי. זה שם חותר פה בהמשך. וזה נקרא השגחה. אז מה זה השגחה? חלות העניין האלוהי וריקום מערכת המאורעות בהתאם לתכלית של העניין ההוא. זה נקרא השגחה. אחר כך אתה יכול להשלים את מה שנמדת במאמר חמישי. אז מאורעות, איזה מאורעות? כל המאורעות. יש מאורעות הכרחי, יש מאורעות מקרי, יש מאורעות ניסי, יש מאורעות בחירי. וחלות העניין האלוהי וריקום מערכת המאורעות בהתאם לתכלית של עניין האור, זה השגחה. אבל בראש ובראשונה, מהי התכלית? חול העניין האלוהי על עם ישראל, והחיים ההיסטוריים האלוהיים של עם ישראל, זה התכלית. ואחר כך אתה מרגיש את זה, כל יחיד, כל חסיד מרגיש את זה, ומשהו קם, הולך, זז, שר, מדבר. זה הכל השגחה. קשר התפקודים, אפילו היומיומיים, שתחשוב ותראה שזה לא פועל יוצא של... אתה רוצה בזה, אבל אתה לא יודע איך לתפקד את זה, וזה מתפקד לך. אז הנה הקשר שלך עם משהו אלוהי בחייך הכי יומיומי. השגחה ביחיד זה... מה אתה, המערכות הגופניות הפיזיות הכי פשוטות לתכלית מה שאדם רוצה, כי התכלית לא למה שאדם רוצה, אלא להופעה אלוהית. יכול להיות שאדם מאוד שמח, זה יסוד הטעות שאומר, וואו, רציתי להרים לך טלפון, אז זה השגוחה. כי באמת אנחנו חושבים שהתכלית האלוהית זה הדבר הכי רצוי לרצות אותו, הכי ראוי לרצות אותו. זה באמת הדבר הטוב ביותר שיכול לקרות. אבל מרוב זה, אז יוצא שפגשתי אותך בדיוק רציתי, הסימן שזה הכי טוב. מי אמר זה הכי טוב? אולי לא הייתי פוגש אותך, זה בהשגוחת. אם אני נוצבן, אז זה בהשגוחת. כי זה יוביל לתכלית האלוהית. אין שום ראייה מתחושה, מהתחושות שלך, אם זה השגחה או לא השגחה, זה לא אינדיקציה לשום דבר. מכל מקום, מאחר שאנחנו מניחים שהתכלית האלוהית זה הטוב מכל טוב, אז כל דבר שמתרחש בצורה שהיא טובה, אז אנשים אומרים, או, השגוחה. זה ממש לא בטוח.
אם זה באמת מתאים לתכלית העליונה, זה באמת נכון. אם לא... כן. זה הטוב האלוהי, פה הוא נותן לך, הוא נותן לך אפשרות לשים את האצבעות שלך על משהו בך שהוא לא אתה. כשזה לא אתה, אבל זה הכי אתה, אבל זה לא אתה, אז זה האלוהי. והאלוהי זה ההתגלות האלוהית, המשיכה על הכל, לתכליתה יותר עליונה. והנה, היא מסעת לך אפילו לקום, לשב, לדבר, כל דבר. היא מעורבת בכל. עיקר ההשגחה זה אופי החיות האלוהית, המחיה, מחוללת, מקיימת ומעצבת את הכל. והממד הכי מינימלי שבו אתה יכול לחוש אותו, זה בעצם החיים. שים לב שהחיים נותנים לך איזה תפקודים שאין לך. זאת אומרת שהכוונות שלך לא מספיקות בשבילי. אתה רוצה אותם, אבל אתה... זה לא מספיק. זה... אתה... לא ציטטתי את הפסוק הזה פה, אבל הוא אומר את זה שם. אורחי ורבעי זירת, בכל דרכי הסכנת. דוד המלך אומר את זה. אני, כל מה שאני זז, אתה עושה. בדוגמאות האלה שהוא מביא. כן. המושג השגחה זה כאילו הכוונה שלי לעשות משהו התאמה. וחלות העניין האלוהי וריכוב מערכת המאורות בהתאם לתכלית של העניין ההוא. עוד פעם. התכלית של העניין ההוא שזה כל העניין האלוהי בקל, ואיך כל וכל המאורעות שקורות עד אז הן באות בשביל להופיע את התכלית הזאת? כל העניין האלוהי בקל זה הופעה הכי שלמה מכל מה שהופיע עד כה במציאות. וזה גולת הכותרת שמכאן ואילך מרכז ההיסטוריה יעשה דרך הקהל הזה. ופה פעם ראשונה שהכתובת הזאת ששמע הקהל הופיע. וואו, אם צריכים לפעול לעצור לפני 5 דקות. בהשגחה, זה היה בהשגחה. לא להצטער.